קורה אחי? זה ערן. מה, איפה אתה נעלמת? חשבתי אנחנו נפגשים בצפת. טוב, דבר איתי אחי. אני אברהם, המלאך של הקטע. אגם המוזות, שמעת פעם? לא רחוק מכאן יש גשר שנהרס בשרה לפני שבועיים. אני לא יכול לשפץ אותו לבד. תכף נראה אם אבא שלך היה לבד אותך לעבוד עם הידיים. אני אומר, נשים את היתדות בזווית כזאת, נקשור את החבלים לפה ולשם, הגשר יהיה הרבה יותר חזק. אני לא מתווכח איתך, ככה אנחנו בונים את הגשר. לא! מה ניסית להוכיח? רציתי להראות לך. אבל זה לא מצחיק. Thank you.